כ"ד עמוד ב', שולחן השבת שלנו אמור להיות מקום שנוח לשהות בו, שנעים להיות בקרבתו. מקור של חום, של אור, של משפחתיות לכולנו. אסור לנו לעשות את זה בצורה של כפייה, בצורה של הכרח וחוסר רצון. בעמוד שלנו אנחנו נראה שאין מדליקין ביתרן מפני כבוד השבת. ייתכן שהיתרן, השמן הזה, בער בצורה יפיפייה? בכל אופן אומרת המשנה אל תדליק בו כיוון שיש ריח רע ולא נעים להיות בקרבתו. שולחן השבת אמור להיות הדבר הכי מחבר. ולא חלילה להפך, רק כך נוכל להמשיך ולהעביר את העקרונות, את הערכים שמלווים אותנו לדורות הבאים. אנחנו עוסקים עדיין במה שראינו אתמול, מה קורה אם במהלך החנוכה יש לי מוסף של שבת או של ראש חודש, האם אני מזכיר בו ועל הניסים או לא. אמר רבי יהושע בן לוי אתמול, הלכה אין הלכה שמזכירים, כמו שראינו לגבי יום כיפור, שאם יום כיפור חל בשבת, בתפילת נעילה מזכירים של שבת, על אף שבשבת רגילה אין תפילת נעילה. בקשה הגמרא, קשי הלכתה הלכתה. אמרת הלכתה כי רב ישוע בן לוי שמזכירים ועל הניסים במוסף. ומאידך קיימלן הלכתה כי רבה דאמר רבה. יום טוב שחל להיות בשבת, שליח ציבור היורד לפני התיבה הערבית, אינו צריך להזכיר של יום טוב. שאלמלא שבת אין שליח ציבור יורד ערבית ביום טוב. הרי בערבית רגילה של יום רגיל אין חזרת השעץ, רק בשבת יש. ואם כן ביום טוב גם אין. אז בש... אם יום טוב חל בשבת, שבגלל שבת אני חוזר על התפילה, אני לא צריך להזכיר בה את יום טוב. ואם כן, גם במוסף שנמצא בחנוכה, כיוון שביום רגיל של חנוכה אין מוסף, אני לא אזכיר במוסף, ועל הניסים. ואם כן, כשיא הלכתה הלכתה, הלכת. קיימה לנקה ביהושע בן לוי, וקיימה לנקה רבה. עונה הגמרא, מה אתה משווה את יום כיפור שמשם הבאתי ראיה לחנוכה, לגבי שבת ויום טוב? אך יאשת? אטאם, לגבי ברכה אחת מעין שבע שאתה רבה אומר שלא מזכירים? בדין ורבן ענו זה תקונה משום סכנה. כיוון שתקנו משום סכנה, אומרים לך, הרי ביום טוב לא היו אומרים את זה. רק בשבת זה תקנה מיוחדת משום סכנה, אל תזכיר של יום טוב. אבל אחא, יום הוא שנתחייב בארבע תפילות, ביום כיפור וכן בחנוכה. בכל תפילה שאני מתפלל אני מזכיר את של שבת, או אני מזכיר את של חנוכה. ועל כן גם במוסף או בנעילה ביום כיפור, אני אזכיר את של שבת, אני אזכיר את של חנוכה. וההלכה ושני הדינים הללו של רבא ושל רב יהושע בן לוי, כלל לא תואמים ולא חופפים. וילכתא כי רבי יהושע בן לוי שמזכירים במוסף ועל הניסים. שמן נוסף שראינו במשנתנו שאסור בהדלקה הוא החלב. דנקמה אמר לא מדליקים בחלב, הגיע נחום המדי ואמר חלב מבושל מדליקים, ורק כשאינו מבושל לא מדליקים. וחכמים סיימו ואמרו לא מדליקים כלל. שואל את הגמרא, חכמים, היינו תנא קמא, שניהם אוסרים להדליק בחלב בכלל, בין מבושל ובין שאינו מבושל. עונה הגמרא ואומרת, אי כביניהו דרב ברונה אמר רב ולא מסיימה. רב ברו נאמר רב, הוא אמר שחלב מעוטח, מבושל, אם הוספת בו קצת שמן רגיל, מותר להדליק בו. תנא קמא וחכמים נחלקו בזה, אחד מהם אומר איננו יודעים מי, לא מסיימה, אחד מהם אומר שמותר להדליק ברגע שהוספת לתוכו מעט שמן רגיל, ואילו השני אומר גם אם הוספת שמן רגיל, אסור להדליק בו. ממשיכה המשנה ודנה באיזה שמנים אסור להדליק בשבת וביום טוב. אין מדליקין בשמן שרפה ביום טוב, כפי שראינו כבר בעמוד הקודם, מה קורה בשבת, זה מחלוקת רבה ורב חיסא אם חוששים שמא יתה או לא, ולמה לא, לא מדליקין ביום טוב נראה כבר בגמרא. רבי ישמעאל אומר אין מדליקין בשבת ביתרן, למה מפני כבוד השבת הריח של רע, האדם יעזוב את החדר, שולחן השבת יהפך עליו למסוי, לא מדליקים בו. וחכמים עתירין בכל השמנים. מביאה הגמרא דוגמה, המשנה, בשמן שומשמין, בשמן אגוזים, בשמן צנונות, בשמן דגים, בשמן פקועות, ביתרן ובנפט, הכל מותר. רבי טרפון אומר אין מדליקין אלא בשמן זית בלבד, וגם אלו שחולקים עליו מודים שהוא המובחר ביותר. שואלת הגמרא, היא טעמה, למה לא מדליקים בשמן שריפה, שכבר אנחנו יודעים שזה שמן של תרומת מאה, למה לא מדליקים בו ביום טוב? עונה הגמרא, לפי שאין שורפין קודשים ביום טוב, אסור לשרוף קודשים פסולים ביום טוב, אז גם תרומת מאה, אני לא שורף ביום טוב. מנען אמי למיניין שאסור לשרוף קודשים פסולים ביום טוב, ועכשיו תביא לנו הגמרא ארבעה מקורות לכך. אמר חזקיה, וכן תנת וחזקיה, לא תותירו ממנו עד בוקר. לגבי קורבן פסח, אוכלים אותו בליל הסדר, מצוותו באכילה עד חצות. אם אתה ממנו עד בוקר, באש אש תשרופו. שימו לב, מוזקה בפסוק פעמיים המילים עד בוקר, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר, באש אש תשרופו, אחד מהם מיותר, שאין תלמוד לומר עד בוקר. מה תלמוד לומר עד בוקר? בא כתוב ליתן לו בוקר שני לשרפתו. וכך הפסוק מתכוון לומר, אל תשאירו ממנו ע ואם תשאירו ממנו כבר עד בוקר שלאחריו, אז באש תשרוף וכיוון שביום טוב עצמו אסור לשרוף קודשים, וכאן המקור שלי שלא שורפים קודשים ביום טוב. אביי אמר מקור נוסף, אמר קרא, עולת שבת בשבתו, דווקא את עולת השבת ניתן להקריב ולשרוף באותה שבת, אבל ולא עולת חול בשבת, ולא עולת חול ביום טוב, זה אסור. אביי אמר, הוא מביא מקור נוסף, אמר קרא, עולת שבת בשבתו, תקטיר, תקריב ותשרוף את אברי עולת השבת, בשבת, אבל לא עולת חול בשבת, ולא עולת חול ביום טוב, אפילו שזה קורבנות כשרים אסור, ובטח שזה קודשים פסולים שאסור לשרוף אותם ביום טוב. רבא מביא מקור נוסף מנין שאסור לשרוף קודשים פסולים ביום טוב. רבא אמר, אמר קרא, לגבי מה מותר ואסור לעשות ביום טוב, כתוב כך, אמר קרא, הוא לבדו יעשה לכם. דורשים <אנ> מהמילה הוא ולא מכשירים, מותר לעשות רק את מה שצריך לאכילה ביום טוב ולא לתקן את מה שאני עכשיו מכין בשביל האכילה זאת אומרת מותר לי לבשל ולא להכין עכשיו תנור בשביל הבישול. מותר לי לצלות ולא להכין שיפוט בשביל הצליעה, זה אסור ביום טוב. מהמילה לבדו הוא לומד ולא מילה שלא בזמנה דעתי אבל קל וחומר. מילה שלא בזמנה הייתי חושב בקל וחומר, כבר נאמר איזה, ללמוד שידחה את שבת ויום טוב, את יום טוב, על כן אני אומר לך דע לך, זה לא דוחה. וכמו שמילה שלא בזמנה, כיוון שאין זמנה קבוע, היא נדחית מפני יום טוב, כך גם שרפת קודשים פסולים נדחים מפני יום טוב. הקל וחומר שאנחנו בעצם היינו לומדים את מילה שלא בז דבר ראשון, עבודה כמה שהיא חשובה, צרעת, אם יש לכהן צרעת, העבודה נדחית מפניה. דבר שני, העבודה כמה שהיא חשובה, שבת נדחית מפניה. זה שתי דינים חשובים. דין שלישי, ברית מילה דוחה צרעת. אפילו יש בארץ באותו מקום, יש צרעת במקום המילה, יקוץ, מותר לו לקצוץ. ואם כן, אני הייתי מגיע ועושה כזה זה קל וחומר ואומר כך, עם עבודה שהיא לא כל כך דרמטית, צרעת הרבה יותר חמורה ממנה, בכל אופן היא דוחה את השבת. מילה שהיא הרבה יותר דרמטית וכבדת משקל, היא אפילו דוחה את הצרת, בטח שהיא תדחה את השבת, ועל כן מגיעה המילה לבדו ואומרת דווקא לבדו, ולא מילה שלא בזמנה. רבשי מגיע ונותן מקור נוסף ואחרון שאסור לשרוף קודשים ביום טוב, ואומר כך. רבשי אמר שבתון, המילה שבתון שכתובה ביום טוב היא בעצם מצוות עשה לשבות ממלאכה ביום טוב. ומצד שני כתוב גם ביום טוב לא תעשה, ועוול יום טוב אעשה ולא תעשה. יש בו גם מצוות עשה לשבות ממלאכ ואילו שרפת קודשים זה רק עשה, ואם ככה שרפת קודשים מסך הכל עשה, אין דוחה את לא תעשה ועשה, ועל כן יום טוב לא נדחה מפני שרפת קודשים פסולים. אם כן, יש לנו ארבעה טעמים מדוע אין שרפים קודשים פסולים ביום טוב. הטעם הראשון שבפסח נאמר עד בוקר פעמיים, זה מגיע לומר לנו לא בבוקר יום טוב, אלא אחד שלאחריו. הטעם השני עולת שבת בשבתו, ולא עולת חול ביום טוב. הטעם השלישי זה טעמו של רבא שאנחנו רואים לבדו הוא מכשיריו. ואין מילה שלא בזמנה דוחה, כיוון שאין זמנה קבוע, ועל כן גם אין קודשים שפסולים, שאין זמנם קבוע, ידחו את יום טוב. והסיבה הרביעית, כיוון שיום טוב זה גם עשה וגם לא תעשה, ואילו שפת הקודשים זה רק עשה, והם לא ידחו את יום טוב. בהצלחה הבאה, ולהתראות מחר.